הגשתי מועמדות לכל מוסד אקדמי שיכולתי. הם שלחו מכתבי תשובה. איזה מקצוע יהיה לי? איפה אני אלמד? מה אם לא התקבלתי לאף מוסד לימודים? אוי לא, זה מכתב דחייה. איזה מנחוס. גם הם לא רוצים אותי. איך אפשר לא להתקבל ללימודים באטליז? אני לא מאמין, כולם דחו אותי. רגע, יש כאן עוד משהו. זאת פרסומת. וואי וואי וואי, מכון בוזגלו להנדסה. אז זה מכון בוזגלו להנדסה. יחסית ליום פתוח הייתי אומר שדי ריק פה. היי, אתה! באת ליום הפתוח? כן, בדיוק. נהדר! אני כל כך שמח שבאת! כי אתה היחיד שהגיע! כל אורח ביום הפתוח מתחיל את היום בשיחה אישית עם מנהל המכון שלנו. דוקטור פרדי בוזגלו בכבודו ובעצמו! כל סטודנט מקבל ייעוץ אישי? באמת באתי לשמוע על מסלולי הלימוד. אני רוצה להיות סטודנט. מה? כן, גם אתה מופתע מזה, נכון? אוי, אני מצטער, אולי לא הייתי ברור. אתה לא מגיע לפה בשביל ללמוד. אתה מגיע לפה בשביל למות. דוקטור בוזגלו לא הולך לייעץ לך. הוא הולך להמליץ לך לברוח מפה. הוא בטח יעשה לך שיחה כואבת על המצב האקדמי שלך. אבל אין לי מצב אקדמי. עוד לא התקבלתי ללימודים, אני רק מבקר כאן. נכון, אתה צודק. אבל לא בטוח שזה משנה לו. אוקיי, אני כבר אוהב את המקום הזה. בזמן האחרון הוא הפך להיות קצת מוזר. אולי בגלל שהוא מתחזק... לא, רגע, ספוילרים. לא כל כך נחמד. בזה אתה צודק. הוא מתעקש לדבר עם כל מי שמבקר ביום הפתוח. כן, כי זה רק בן אדם אחד. אולי בגלל זה אף אחד לא נרשם ללימודים כבר שנתיים. או שבגלל שאף אחד לא מוצא את המקום הזה, כי הוא ליטרלי באמצע שום מקום. זה לא כל כך מעודד. סליחה, נסחפתי יותר מדי עם הקשקושים שלי. אני בטוח שתסתדר מצוין. אני לא חושב ככה, אבל let's agree to disagree. עכשיו בוא איתי, אסור לתת לדוקטור בוזגלו לחכות. טוב, יאללה, אחריך. אוקיי, למרתף. הגענו. פה הדוקטור מקבל סטודנטים. פשוט כנס וחכה לתור שלך. סוכר נוזלי. אם יש סטודנטים בתור, שווה לך לשאול, אולי הם ייתנו לך להיכנס לפניהם. אם יש סטודנטים נקודה, בוא נתחיל מזה. לא נראה לי שהמקום הזה כזה פופולרי. הבנתי, תודה. בשמחה. אוף, פגישה עם דוקטור בוזגלו. זה פשוט לא הוגן. השקעתי כל כך הרבה הסמסטר, קיבלתי ציונים ממש טובים. ולמרות הכל, עדיין אני מוגדרת עוד תקינה אקדמית. לעזאזל עם התקנות החדשות האלה. יש פה מלא כתמים וג'יפה. Is that a casting couch? ריח טוב. מטלאב. זה לפראיירי. כן, work for exposure. זה עובד לכולם באינטרנט. יש משהו בספרים? ריח טוב. האם יש מישהו באח? איזה אח. אולי אני אחתוך בתור, כי זה ישראלי. לא. רגע, שיט, לא. שלום, שב בבקשה. שיט, רציתי לדבר איתה, פאק. אוי, לא. היי, משרד יפה. תודה, גנבתי אותו ממישהו. טוב. בתור מנהל המכון, דעתי המקצועית היא שאתה לא מתאים למכון בוזגלו. תודה, גם אני חושב ככה. מה? אתה צריך לפרוש מהלימודים. תעזוב עכשיו ומיד. הציונים שלך בושה. אבל לא כמוך נשמה. אבל... מה הממוצע שלך? עוד לא התחלתי ללמוד, אין לי ממוצע. לא לומד? נו בטח לא לומד. אם היית לומד, לא היו שולחים אותך אליי. איפה דף מערכת מחייבת שלך? Fuck is that? אני בחר בזה. סבלה.
דבר אליי יפה. או בקריסה. חוצפן אכול בלוע. אתה נכנס לפה בלי מערכת מחייבת? מבזבז את הזמן של כולם? כן, לא צריך להיות דוקטור בשביל להבין את זה. אתה כישלון גמור. אתה יותר. קצת הגזמת, לא? אני רק מבקר כאן. תרפוץ! זה לא זה של הצנרת. זה מפה ואל תחזור בלי מערכת מחייבת. איך תדפיס? וואלה. אז הבחור הזה מבקר ביום הפתוח? עקשן טיפש? אז עכשיו תורי. טוב, נסיים עם זה וזהו. הבאתי את מכון בוזגלו כל כך קרוב לסגירה. היום סוף סוף אני אסיים את העבודה. מה? הצלחתי להוריד את המבקרים ביום הפתוח כמעט לאפס. אני רק צריך לוודא שאף אחד לא יירשם בטעות ללימודים רק עד 5 בערב. ב5 מגיע הנציג של המועצה להשכלה גבוהה, וכשהוא יראה שאין סטודנטים חדשים, זה יהיה הסוף של המכון המקולל הזה. אוי תמר, הלך עלייך. היי, אתה לא דוקטור בוזגלו? מה הולך פה? מי את? מתי נכנסת לפה? השאלה היא מי אתה? אתה מתחזה לדוקטור בוזגלו. רגע, זאת הסיבה שדוקטור בוזגלו התנהג כל כך מוזר לאחרונה? זה היית אתה כל הזמן הזה. אז הבנת מה קורה כאן. את לא משאירה לי ברירה? אני חייב להיפטר ממך. הולך להיות קרב בוס ממש על ההתחלה? מה זה היה? אוי! זה מה שקורה שאתה לא משקיע בתשתית חשמל, יש לך קצרים. הצילו! ברוך שפטרנו. ברור, שלח אותה לנת'ר? what the fuck? חתיכת תיקן זה, מה הבעיה שלו? למה יש פה חרבות? מנה חמה. צ'ולו. אוקיי. ייי, ניצחתי בקרב נגד מנה חמה. אני ממש גאה בעצמי. נו, אז איך הייתה השיחה עם דוקטור בוזגלו? חרה כמו שאתה יכול לדמיין. על הפרצוף. יש לו מצב רוח גרוע לאחרונה, תנסה להתעלם. He's not really himself אם אתה מבין אותי. הוא אמר לי להדפיס מערכת מחייבת או משהו כזה. באמת? אז קיבלת טיפול של סטודנט מגה כושל. וואו, תודה. רוב המבקרים ביום הפתוח לא מקבלים הצצה כזאת חווייתית ללימודים כאן. ממש נפלא. בקיצור, איפה מדפיסים פה מערכת מחייבת? יש מחשבים ומדפסות בבניין פישבאום. איפה זה? הנה, יש לי על השולחן מפה שאתה יכול לקחת. המעבר לפישבאום מסומן במפה. זה קל! אם תסתבך, אתה תמיד מוזמן לפנות אליי. תודה, ממי. תראה, מכון בוזגלו תמיד היה קצת מוזר. אהה. אבל מאז התאונה שהייתה כאן לפני כמה שנים, העניינים קצת יצאו משליטה. אוקיי. משהו קרה במרתף, ואז כל מיני יצורים הופיעו ברחבי המכון. מכון בוזגלו נותן אסימונים לסטודנטים שעוזרים לנקות את המסדרונות. תודה רבה, אתם משלמים לי להרוג את הטעויות שלכם. כפרה עליהם. פה ליד יש מכונת כרטיסים. אם יש לך מספיק אסימונים, אתה יכול לקנות מה שאתה צריך. יש פה הרבה הזדמנויות להרוויח אסימונים. פשוט תילחם בטעויות שאנחנו השארנו בכל המסדרונות, וזהו, יהיה לך טוב. הדרך הכי נפוצה היא לנצח בקרב מול היצורים שמסתובבים במכון. ככה אתה קורא לסטודנטים. וואו. הנה, אסימון אחד עליי. ייי. זהו? ייי, מפה. אוקיי. עוד פעם ברכשים.
מה זה כאילו? זה סטנדאפ, זה death match. מי אתה? אתה נראה בחור רציני, בדיוק מסוג האנשים שאנחנו צריכים. הלו צ'יקו סברס! שמעת נכון, יש לנו פה נבחרת צ'ולו מהטובות בארץ. זה לעזאזל צ'ולו. מה זה צ'ולו? איך להסביר מה זה צ'ולו? מכיר מתקות? מתקות? בטח, מה, שיחקתי בים. אז צ'ולו זה כמו מתקות, רק במקום כדור זורקים אחד על השני כיסא. The fuck bro? ואין מתקות. יאללה, רוצה משחק? לא, אני רוצה להישאר בריא ושלם. כן, בוא ננסה. אוי, לא באמת. בחור רציני. אוקיי, בוא איתי. אמר לי עכשיו גוד בוי, רק בעברית ובארסית. בוא נראה אם הבנת איך זה עובד. אני רוצה שתרים כיסא ותזרוק עליי. בדרך כלל הייתי עף על זה למשטרה, אבל בסדר. אך! או, יפה, הצלחת. עכשיו בוא נעשה משחק אמיתי. עכשיו אני גם הולך להחזיר. תזכור, 3 פגיעות זה ניצחון. צ'ולו! סון יפה, אבל אני מנצח. צ'ולו! לא רע! הנה, קח צ'ופר קטן ממני. ייי! זה היה אחלה חימום, בוא ננסה משחק אמיתי. זה הזמן למשחק רציני. אז אתה לא הולך להעיף עליהם מהכיסאות במכה אחת עכשיו, אלא 1000? עכשיו תבין מה זה שחקן נבחרת. תזכור, 3 פגיעות זה ניצחון. צ'ולו! פאק. פאק. פאק! לא! רק עושים מה שלך, פאק, פאק, פאק. נגמרו לך כיסאות. כיסאון יפה, אבל אני מנצח. טוב יאללה בוא ננסה עוד פעם אחת. כן, זה הזמן, עכשיו תבין מה זה סקור. 3 צ'ולו! צ'ולו. פאק, בן זונה. פאק. פאק! לא, שיט. נגמרו לך כיסאות. כיסאון יפה. יאללה, עוד אחד אחרון וזהו. זה הזמן למשחק רציני. אני שונא את הסצנה הזאת. עכשיו תבין מה זה סקור. צ'ולו! צ'ולו. פאק, לא! כיסאון יפה, אבל אני מנצח. טוב. אז עושה לי איתך ועם הכיסאות הדפוקים שלך. יש לי משחק שלם לשחק. מה יש בזבל? למה אני חופר פה בשרפרפים? זה שרפרף? יש כאן המון שאריות פיצה, אבל אני לא רעב. חטפתי כיסא בראש 3 פעמים, אבל אני עדיין לא אוכל פיצה מהזבל. משהו בשולחן. צריך להעביר פה סמרטוט. לא, המקום הזה מטונף. גם פה? לא הייתי נוגע בשולחן הזה בלי כפפות. ג'יזוס פאקינג קרייסט, כמה המקום הזה שולחן מתנדנד, אני שונא כאלה. כאילו הכל דפוק ועקום פה חוץ מה... איכס, יש פה מלא כתמים. כתמים על כיסא, אוקיי, אני... היי, הרכבתי פעם כיסא כזה. כן, זה היה כיסא של הקייה? לא בא לי לשבת. כיסא עם סימנים קלים של עובש. למה יש עובש על הכיסא? אני מודאג מאוד. הכיסא הזה יתאים בול בחיריה. עבר זמנה של המפה הזאת. עבר זמנה? לא מתחשק לי לשבת עכשיו. אחרי שראיתי את שאר הכיסאות, כן, באמת לא בא לי לשבת. נראה לי שהמפה הזאת הייתה פעם וילון. איזה השקעה, היא מלא. אני נותן לכיסא הזה 3 מתוך 10. כדורי הקאה? שמעתי שאיכשהו בלטם אחראים על מה שקרה במרתפים פה למטה. כאילו הם מנסים לחבל במכון בוזגלו מסיבה כלשהי. בלטם? נראה לי ששמעתי עליהם. כן, אתה יודע, בית ספר לטכנאות מזגנים. הם מתחרים ותיקים של מכון בוזגלו, והם תמיד היו חבר'ה די מפוקפקים. אם מי שמתחרה בך זה בית ספר של טכנאי מזגנים, כפרה. עדיף שאני אשתוק. סוכר נוזלי, משקה הבריאות של ישראל. מה יש במכונה הזאת? אין לי מה לעשות עם חטיפים כרגע.
אתה יכול לאכול אח שלי? קצת להחזיר לעצמך בריאות? היי, זה יכול לעזור לי. מה אתה יכול למצוא בזבל שיכול לעזור לך? אני מאוד מקווה שזה לא משומש. פיצה מטריצה, מי חשב על השם הזה? חנן האקדמי כלשהו? או גאון שיווקי? מה יש בתפריט? תפריט של פיצות. No shit. היי, מה יש לך בתפריט היום? פיצה ששוכבת פה 3 ימים? ברוכים הבאים לפיצה מטריצה. היוש. מה אפשר להציע לך? לא יודע. יש לכם פיצה? משולשית עליונה, משולשית תחתונה. טופ אנד בוטום? או. אם אתה צמא, נשארה טרופית אחת. ייי, עשו בחור או שלא עשו בחור? אוי אלוהים. אני הולך לדבר עם בורקס מדבר. היי, נעים מאוד, אני טנא. אני בורקס! No shit. יש לך עיניים של פטריק, אלוהים ישמור. אני רואה. אתה אוהב בורקס? לא, אני אוהב קרואסונים. בוא נהיה חרות אליו. אני משתדל להתרחק מפחמימות. ואני משתדל להתרחק מאמא שלך. לא תמיד אני מצליח. מה אמרת? התכוונתי להגיד שאתה צודק. באמת צריך לאכול באופן מבוקר. אני הקמע של מכון בוזגלו. יש לך סימנים של עובש ירוק ושחור. כמובן. רוצה לשמוע את השיר שלי? לא. טוב, נו, בורקס מזמר, בטח שאני רוצה לשמוע את זה. אני הולך להסתער על זה, נכון? אני בורקס. אני בורקס. מאפה חמים. במילותיים. לא ממש. אני לא בריא. זה נכון. אבל אני כפרי. טוב. מאפה חמים. שכולם אוהבים. 1, 2, 3 בוזגלו. איך היה? חרה. אתה למאפים מוגבלים. שכנעת אותי להקים עמותה למען מאפים מוגבלים. אני בורקס. בוא נראה מה לומדים פה. חינוך מיני. למה אתה עומד לבד בכיתה אח שלי? אין פה שום דבר ואף אחד? אמור להתחיל עכשיו תרגול, אבל אין פה אף אחד. זה תרגול באיך להיות פרייר? מה יש פה? מה יש פה? לא. בוא נראה, עיפרון לא מחודד כמו סטודנט שנמצא בכיתה הזאת איתי. פינוס, זה לא המשחק הזה של מטח? כן, וואי, איזה נוסטלגיה עשית לי עכשיו. בוא נתקשר לטלפון. אין לי לאן להתקשר עכשיו. לוח גירים. ספר טלפונים של מעלות תרשיחה. לא רואה איך זה עוזר לי. כאילו, מעלות תרשיחה זה חור, אבל המקום הזה הוא עוד יותר חור. מחשב. אני אכנס ל-xc6.com, אבל עם U? לא בטוח שהמחשב הזה עובד. וואו. מישהו פה צריך להתקדם לעיפרון חודים או משהו. זה תמנוצה, יואו! איזה ישן זה.